קרה לכם פעם שאתם מתאמנים, ומתאמנים, ומתאמנים, אבל אתם לא רואים שום התקדמות בתהליך שלכם, אלא להפך, דווקא הידרדרות ופגיעה בביצועים שלכם ובדרך שלכם. מכירים את ההרגשה? שמעתם על ההרגשה הזאת? כן? לא? שחור? לבן? פתיח? ומתחילים. אז שלום לכולם וברוכים הבאים לסרטון חדש. היום בסרטון אנחנו הולכים לדבר על אימון יתר, אני מקווה שאתם הבנתם את זה. לפני שאנחנו מתחילים, שלום לכולם, לי קוראים מישל, אני מאמן מוסמך, אני מתעסק בתחום הספורט והכושר מגיל קטן, אני גם ספורטאי תחרותי עד היום. תראו בערוץ הזה, זה לפי החקר שלי, לפי הניסיון שלי, כל מיני תובנות שלי, אני משתף אתכם הלאה, ותקחו את זה לאן שאתם רוצים. אז חבר'ה, אנחנו נדבר היום על אימון יתר. מה זה אימון יתר? ההשלכות של אימון יתר, סימנים מוקדמים לאימון יתר, ואיך אפשר גם למנוע. בואו נגדיר קודם כל דבר ראשון מה זה אימון יתר, שנבין בכלל על מה אנחנו מדברים. אז אימון יתר זה בעצם מצב שבו הגוף שלנו, שאנחנו בתור מתאמנים יותר מדי ומכבידים על הגוף שלנו, מעמיסים עליו יותר מדי ולא נותנים לו מספיק זמן להתאושש. וכתוצאה מכך הגוף לא מצליח לבנות את עצמו נכון, ובעצם אנחנו פוגעים בהתקדמות שלנו, גם פיזית וגם נפשית. אז להשלכות אימון יתר יש מספר דברים. השלכה הראשונה זה ירידה בביצועים שלכם. אתם תרגישו מין חולשה כללית, אתם תרגישו איטיים יותר, יהיה לכם קשה יותר לעשות פעולות מסוימות שדווקא היה לכם קל לעשות. וזה כבר השלכה ראשונה לכך שאתם מכבידים על עצמכם ויותר מדי, כי הגוף שלכם לא מספיק להתאושש כדי לבנות את עצמו ומספיק לנוח. הדבר השלישי זה כאבים בגוף, חולשה בשרירים, כאבים מסוימים בגוף, כאבים במפרקים שלכם. כנראה שאתם לא נחים מספיק ואתם מכבידים על עצמכם יותר מדי, ולכן כשתנוחו, תשבו רגע בצד, כי אתם בעומס יתר. הדבר הרביעי כמובן זה פציעות. כשאתם מעמיסים על הגוף שלכם יותר מדי, הסיכון לפציעות שלכם גובר, וזה הדבר האחרון שאתם רוצים שיקרה לכם, שהוא לא קל עבור ספורטאים רבים. הדבר החמישי, אני כבר דיברתי על זה, בעיות נפשיות. זה יכול לגרום לכם לחרדה מסוימת, לדיכאון, זה מוריד לכם את המוטיבציה להמשיך ולהתאמן, וזה תחושה די מבאסת, כי אתם מרגישים שאתם לא מתקדמים בעצם למטרות שלכם, אתם לא מרגישים שיפור בביצועים שלכם וביכולות הגופניות השונות שלכם, כתוצאה מעומס נכבד וגבוה על הגוף שלכם. ולכן, שוב, תעבדו נכון, תעבדו חכם. אז אחרי שדיברנו על השלכות של אימון יתר, בואו ננסה להבין סימנים מוקדמים לאימון יתר ולנסות להבין את זה ולעצור את זה בזמן. אז הדבר הראשון בסימנים המוקדמים לאימון יתר זה ירידה במוטיבציה שלנו. אתם פחות מתלהבים במהלך האימון, פחות כיף לכם. אין לכם את ההנאה הזאת שהייתה לכם מלפני כן. ואם אתם מרגישים את זה, אז כנראה משהו לא בסדר. תנסו להבין מה הסיבה לכך. יכול להיות שאתם מעמיסים על עצמכם יותר מדי. יכול להיות שיש לכם חולשה כללית מסוימת, וזה חלק מהסימנים של אימון יתר. ולכן חשוב שתבינו מה הסיבה, ולפעמים גם חשוב לעצור ולהבין כדי לא לגרום לנזק אחר. הדבר שני זה הפרעות בשינה. אם אתם מתקשים להירדם, או שאתם מתעוררים מספר פעמים בלילה, זה יכול להיות סימן מקדים לעומס יתר על הגוף שלכם. הדבר השלישי זה הדופק. חבר'ה, אם יש לכם דופק שהוא יחסית גבוה במנוחה, שזה לא אמור לקרות, תשימו לב לזה, כי יכול להיות שהגוף שלכם נמצא בעומס יתר והכבדתם על עצמכם יותר מדי. אז חשוב לשים לב לדברים האלו. אחרי שדיברנו על השלכות של אימון יתר, סימנים מוקדמים לאימון יתר, בואו ננסה להבין איך ניתן למנוע את הדברים האלו. אמרתי את הדברים האלו גם בסרטונים הקודמים. להקשיב לגוף שלנו. חבר'ה, אם אתם מרגישים שמשהו לא בסדר בגוף שלכם, הוא מאותת לכם. תבינו רגע את הסיבה, תעצרו. כואב לכם, תבדקו מה הבעיה. תעצרו רגע את האימון, תנסו להבין את הסיבה שמאחורי הדבר כדי לא לגרום לפציעה או למשהו חמור. הדבר השני זה אימונים נכונים והתאוששות. תבנו לעצמכם תוכנית אימונים מסודרת. תגוונו באימונים שלכם. תנסו לעבוד על כמה שיותר דברים ולפתח כמה שיותר יכולות. ותיתנו לגוף שלכם להתאושש, לנוח, לישון כמו שצריך. גם בתזונה שלכם. הכל קשור אחד לשני. חבר'ה, אז אנחנו הגענו לסיום הסרטון. תודה לכל מי שצפה עד עכשיו. כמובן, להירשם לערוץ, לתת בלייק, תגיבו בתגובות. מה שאתם רוצים. תזכרו, ספורט זה דבר כיף.
תבנו לעצמכם תוכנית שהיא מסודרת, תהליך שהוא הדרגתי, שנכון ומתאים עבורכם, תעבדו נכון, תעבדו חכם. המטרה זה לבנות את עצמכם בצורה הכי טובה שאתם יכולים, וגם ליהנות מהדרך, ללמוד מהדרך והתהליך. חבר'ה, תודה רבה שוב, אנחנו נתראה בסרטון הבא, יאללה ביי.